Molto più של stillness in motion ותזוזה ושהייה דמומה. הדבר היחיד שיכולתי לחשוב עליו. אם יש לכם תרגום יותר טוב לזה, אתם מאוד מוזמנים להציע לי. טוב, אז נתחיל עם שוב לזה את הנוכחות שלנו, ונסתף אותה לחדר, לתרגול שאנחנו עושים. ונתחיל מיצירת מוטיבציה חיובית, כיוון שלפני כל דבר שאנחנו עושים או סוף, חשוב לפתח מוטיבציה חיובית ומדויקת. אז רציתי להשתמש היום בבוקר בציטוט של צ'וגיאם טרוגפה, שנקרא היעדר המאבק. אז הוא אומר, השיטה שבול הגילה, היא המדיטציה. הוא גילה שהמאבק על מנת לפצוע תשובה אינו עובד. היה זה רק כאשר היו המסקות במאבק שלו, שהידע הפנימי שלו החל להגיע אליו. או אז הוא הבין, הוא החל להבין שנמצאת בו עירות איכותית, אשר מופיעה רק בהיעדר המאבק. לכן תרגול המדיטציה עורך בחובו פשוט להיות, להניח לדברים להיות, ולהיות. אז נתחיל בארגן את הגוף שלנו והתודעה. נביא את המודעות לתוכה, איך אנחנו יושבים. לנסות לשבת בצורה שתהיה לנו נוחה ומאוזנת. מה שמרגיש לכם לכן נוח בשביל לבדוק לזמן מה. בדקו שהגב ישר אך לא קפוץ, שבית החזה פתוח בעדינות. שהראש אינו מודה קדימה או אחורה מדי. נסו למצוא את נקודת האמצע. ואז שבו כמה רגעים, פשוט עם התחושה של נקודת המפגש של הרוח עם הכיסא או הקרית. כאילו אנחנו יוצרים שורשים לעצמנו, מתחברים לאדמה, יוצרים יותר יציבות על ידי כך. השתמשו במודעות שלכם, לסרוק את הגוף מהקודקוד כלפי מטה, הביאו את המודעות לאזור הפנים, ותבואו איך אזור זה מרגיש. איך מרגישים השרירים שמסביב לעיניים, הגבות, המצח, הלסת? אם ישנה הרגשה של קיבוץ או מתח באזורים הללו, נסו בעזרת הנשימה להרגיע, להרפות אותם, ליצור יותר מרחב ביניהם, יותר פתיחות והרפות.
המשיכו לרדת למטה על הכתפיים, למורה לגב, לבטן. נסו להרגיע את הרבדים הפנימיים, את השרירים שבסביבם. לתת להם פשוט להיות בצורה שלווה ועדינה. הם לא צריכים לעבוד עכשיו. תנו להם לנוח. תברו לתודעה. נסו להרגיע אותה, בלי לחשוב על אהבה או העתיד. פשוט להיות ברגע הנוכחי. אין שום דבר יותר חשוב מלהיות ברגע הזה, מלעשות את מה שאנחנו עושים עכשיו, לאמן את התודעה שלנו, דרך הייצור שלנו. אם זה מרגיש לכם נוח או שזה מועיל לכם, אתם מוזמנות לקחת 3 נשימות עמוקות. מלאו את כל חלל הגוף. והוציאו את האוויר לגמרי. לאחר שלקחתם 3 נשימות עמוקות, תנו להם נשימה לחזור לקצב הטבעי שלה, מבלי לשלוט עליה או לעשות עליה מניפולציות. תנו לה להיכנס ולצאת בצורה טבעית, חסרת מאמץ. ולכמה רגעים פשוט התבוננו בקצב הנשימה. עכשיו הניחו לידיכם להיות לפחות מעט פתוחות. להניח את המבט במרחב שלפניכם, מבט רב, לא ממוקד, מבלי להתייחס לשום אובייקט, מבלי לעשות דבר. פשוט לשחות בנוכחות, בהירות עצמה, בחוויה הזאת של הידיעה שאתם אוהבים.
ומהמקום הזה של הידיעה שאנו עירות, תבנו את תשומת הלב שלכם לחלל שלמעלה, הכי רחוק שתוכלו, מבלי שתהיה מטרה או אובייקט להגיע אליה. פשוט שלחו את המודעות, העירות שלכם למעלה, לחלל. נעשו להירות לחזור בצורה רגועה לחברה. פשוט נוחו בתחושה הזאת של הירות. עכשיו קבלו את תשומת הלב שלכם לשמאלכם, שלחו אותה רחוק ככל האפשר לצד שמאל, בגלל להיאחז בשום אובייקט. שוב החזירו את העירות בחזרה, תנו חובה, תנו לעירות שלכם להעיר את עיבה, נוחו בידיעה אל הידיעה, כאשר המחשבות עולות, שחררו אותן בצורה אינסטינקטיבית, בצורה הכי טובה שאתן יכולות, הישאר נא בזרימה הלא קונספטואלית, בנוכחות טבעית צלולה עירומה.
תנו את הערות שלכם עכשיו לידי, רחוק ככל שתוכל להגיע. שלחו אותה לכם את הערות שלכם. ושוב בחזרה למרכז. עכשיו כוונו את ההערות שלכם למטה, לחלל הריק, ללא אובייקט. שיפרו אותה רחוק לכל האפשר. ושוב בחזרה למרכז. עכשיו תנו להירות שלכם לרדת מכיוון הלב. נוחו באזור הלב באמצע בית החזה. אל תסתכלו עליו מלמעלה. פשוט תשבו באזור הזה. תדעי לדמיין את הלב או משהו ספציפי. פשוט תנו להירות שלכם לשבות שם באזור של הלב, באמצע בית החזה. תודה ותביא. תנסו לחוש את השם. עכשיו שחררו את הערות שלכם לחלל הפתוח, לא רק לחלל שלפניכם, אלא 360 מעלות. שחררו את הערות שלכם לחלל ללא אובייקט, בעדינות הזינו את הרצף הזה של הערות שמודעת לכך שהגיעה.
שיעבור עם תחושת השקט, הבהירות. נוחו בערות הצלולה, שחררו כל מחשבה שעולה, פשוט נוחו בערות עצמה. דעו שאתה נמות. אתם יכולים לקחת קצת קצרה, לבדוק את הרגליים, לפני שנעבור אחד לשני. ושוב נעדיין את הגוף בהודעה לגבול. את כל שאתם יושבים בצורה מוזרת. אפשר להשתמש בנשימה על מנת לתת למתחים מהגוף בהודעה לזרום החוצה. וכל השרירים והאיברים מרגישים. אם אתם מגלים שיש קצת מתיחות או כיוון, נסו לנשום אותם החוצה. לנשום אותם החוצה. קחו כמה רגעים. אפשר להיעזר על שאלות ונשימות עמוקות. לנשום את כל האוויר פנימה. ולנשום אותו החוצה. לתת למתח מהגוף ומהתודעה לצאת. ואז לתת לנשימה לזרום בחופשיות, בצורה טבעית. ולכמה רגעים פשוט להתבונן בקצב הנשימה, כאשר יוצאת ונכנסת מהגוף.
שוב אני יכולה אתכם להיות פחות מערך תוכות, ואני אניח את המבט במרחב שלכם, מבט רך, לא ממוקד, מבלי להתייחס לשום אובייקט, מבלי לעשות דבר, פשוט לשקוט בנוכחות בעירות עצמה, בחוויה הזו של הידיעה שאתם אמות. נוחו, תשכו בחוויה הזאת של הערות הפתוחה והצלולה.